הוא לא כל כך חכם, אני יודעת. אך הוא כותב לי מכתבים יפים כל כך ועצובים, והוא כותב לי כמה חמודה. ותארינו לי שדווקא בשבילי הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם. ותאמינו לה שדווקא בשבילה הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני איני כזאת. עם מי שאין לי ביטחון, אני לא יוצאת גם מהארגון. אנחנו אותך אוהבים מדדה, כמו לחם טרים עם ממרח שוקולדה. ואם לא תתני זאת, כלל לא נתרגז. נוהב אותך במקום כמו